שלום חיילים יקרים, פרשת שבוע, פרשת כי תשא, יש לנו את אבון העגל, חטא העגל. אז מעניין לראות את הדו שיח של הקדוש ברוך הוא ומשה, כשהקדוש ברוך הוא בא למשה ומספר לו על החטא הנורא, וידבר השם אל משה, לך רד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה והשתחוו וכולי. ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא. ואתה אני חליב, ויחר אפי בהם, ויחלם, ויעשה אותם לגוי גדול. מעניין לראות שהעונש שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא על בני ישראל, זה לא על מעשה העגל, אלא על קשיות העורף שהיה לעם ישראל באבון הזה. ומכאן אנחנו לומדים לימוד גדול על כל החטאים שלנו. שהעניין הזה לתקן חטא זה דבר שהוא טוב כשלעצמו. אבל צריך לדעת שעיקר העונש הוא לא בא על החטא עצמו, אלא הוא בא על המידה רעה שממנה נבע החטא הזה. זה יכול לבוא, כל חטא יכול לבוא ממידה אחרת רעה. במקרה הזה אצלנו זה קשיות עורף, אז רק מלמד אותנו עד כמה התיקון של האדם צריך להיות תיקון מידותי, ולא רק תיקון של מעשים חיצוניים. אנחנו רק ניגע בנקודה קצרה, בנקודת הקשיות העורף הזאת. צריך לדעת שבכל המידות, כמו שיש לנו מידה טובה ומידה, כמו בכל המידות, שאפשר לקחת המידה לצד טוב ולצד רע, גם בקשיות העורף, צריך לדעת שיש מקומות שצריך להיות עם קשי עורף, בעל הזות הקדושה. הזות זה מידה שעם ישראל נחנך בו, ואם לא היה בנו הזות, לעולם לא היינו מצליחים לעבור את כל מאורות ההיסטוריה שעברו עלינו. היום אתנו נמצאים בצהל, ולאחרונה שמענו שיש שירותים משותפים, ככה לפחות התפרסם לפני יומיים, שכבר ממש פקודה שירדה בפועל. במקום הזה צריך לעמוד עם קשיות עורף, לא לתת לצהל את המקום הזה שאנחנו שותפים לכל המעשים המקולקלים שכל מיני אנשים רעים מנסים לחרחר בנו ולחבל בציונות הדתית. אנחנו נלך בעוז, נקיים את המצווה של להתגייס, להילחם, אבל על כל על תארת הקודש, וכל מה שפוגע בתארת הקודש אנחנו לא שותפים לו. אז בעזרת השם לא נהיה קשי עורף במקומות שלא צריך, ונהיה קשי עורף ועזים איפה שצריך. שבת שלום.